נדב. חתול אחד, הרבה. חתולים. חלון אחד. חלונים. כיסא אחד. הכיסאות. שולחן אחד. שולחנים. ילד אחד. ילדים. יונדב אחד. ילדים. הודיה אחת. הודיה איש. הודיה עם אני. שרי אחד. אני איש. שריים. אני ספה אחת. ספרים. מקרר אחד. קרחים. פרפר אחד. טבחים. טבעים. שועל אחד. שועלים. תנין אחד. הרבה תנינים. הרבה תנינים, נכון. פרח. פרח אחד. חיים. פרחים. ארון אחד. ארונים. ארונים. דלת אחת. ילדים. דלת. שיער. הרבה שערים. הרבה שערים. שעון אחד. שעונים. שעונים. רצפה אחת. הרבה. אצבעות. יפה.